אפרופו מדברים על תקופת השואה, מלחמת עולם השנייה, אז אתם יודעים, הגרמנים כבשו את המקום שנקרא צרפת. צרפת. ז'ופו ווו שווה פווה ווו דוז פווה. בכמה זמן כבשו הם את הצרפתים? 6 שבועות. וב6 שבועות האלה, היה ממשל ויש, זה היה ממשל אז של אז. הם נכנעו למי? לנאצים. בואו תקשיבו. והצרפתים התחילו, אלברטוס, לשתף פעולה עם הגרמנים, אין ברירה. דרך אגב, הם לא הודו בזה. הם לא הודו בזה אף פעם. הם לא יכולים להודות בזה שהם שיתפו פעולה, אף פעם לא יכולים להודות בזה. עד שהגיע ז'אק שיראק. זוכר אותו מה שאתה יודע? ז'אק שיראק. ואז הוא הודע שאנחנו שיתפנו פעולה, לא הייתה לו ברירה, שמו אותו באיזה פינה ואמרו לו, תודה. אתם יודעים כמה נהרגו בצרפת יהודים במלחמת העולם השנייה? תראו בוויקיפדיה, 76,000 יהודים. כמות מטורפת. 76,000 זה כמות חולנית. ואז הגרמנים הטילו חוק. חוק של הגרמנים. מה החוק הזה אומר? חוק הגרמנים. כמו שהיום פה יש חוקי גרמניה. מה היה החוק של הגרמנים, של האמנים, של הגרמנים של זמננו? הרי מה שהיה הוא שיהיה אין חדש תחת השמש, גם מי שחושב שיש הוא טועה, רק השמות שלהם מתחלפים. פעם זה היה שמות כאלה, היום זה שמות אחרים, ויותר גרוע מתוכנו מאשר בחוץ. מהרסייך ומחריבייך, מאיתנו יוצאים לצערי. ואז מה היה החוק? חוק שנקרא חוק זכות חיות. יש זכות לחיות. למי? רק למי שעובד. מי שלא עובד, אין לו זכות לחיות. הם רצו שכולם יעבדו. אם אתה לא עובד, אין לך זכות לחיות. אז החוק היה כזה. עבודה שווה אשרת חיים. יש לך אישור לחיות. זה היה החוק. מי שלא עובד, לא שווה כלום. כמו היום, מי שלא עובד פרזית למריצות ולפח. כן? זאת שיטת הנאצים. דומים לנאצים, מדברים כמו נאצים, רק פה מתוכנו. אתה לא עובד, פרזית, למריצה, למשרפה. אז מה קרה? הגברים התחילו לחפש עבודה, אנשים התחילו לחפש עבודה, שלא יארגו אותם, ישלחו אותם לגטאות, שם ישרפו אותם למוות. ואז אנשים חיפשו עבודה צנועה, ובדרך כלל עבודות צנועות לנשים של פעם, זה היה מכונות, מתפרות, מקומות של מתפרה, איפה שתופרים. אז כל אנשים ביקשו לעבוד אצל הגרמנים, אצל הצרפתים, במקומות של תפירה, מפעלי תפירה, מפעלי ייצור בדים ובגדים. ויום אחד הגרמני נכנס לבעל הבית הצרפתי, אומר לו, אמר לו, יו, נכנס, אמר, רבותיי, מהיום לא עובדים פה כמו שאתם חושבים, פה עובדים 7 ימים מתוך 7 ימים שיש. יש שבוע, שבוע עובדים. ומי שלא רוצה לעבוד כל השבוע, אלא רוצה לשמור את השבת שלה, אני אומר לנאצים פה שאתם לא רוצים לעבוד. עכשיו טענו לי, הייתה שם אחת שאמרה שהיא לא מוכנה לעבוד וללכת להישרף, או שכולם אמרו, פיקוח נפש, דוחה שבת. אם זה מצב של למות, נעבוד שבת. הייתה אחת כזאת? מה אתם חושבים? היה אולי יותר או שלא היו בכלל? נתניה, מה אומרים? הייתה אחת כזאת? הייתה רק אחת כזאת. קראו לה תמר קורנפלד. הייתה ילדה צדקת שאמרה, אני לא מוכנה לעבוד שבת. שבת זה מה זה? זה אוי ואבוי, הרג בא לי עבור אצלי. אמר לה, תלכי הביתה, את לא ממשיכה לעבוד כאן, אני אגיד לנאצי. אמר, טוב, ניתן להזדמנות, היא כזאת, ילדה טובה כזאת, ניתן לה יום, יומיים, 3 היא תחזור. לא חזרה, הלך אליה הביתה, דפק בדלת, היא יצאה, אמרה שמע ישראל, אמרה הבנתי, אבא, מסרתי נפש, אני לא מוכנה לחלל שבת. זה היום שישי.
אמר לה הבעלים, אמר לה, תקשיבי, כולם נשארו לעבוד. כולם באים היום לעבודה וגם מחר. רק את לא. לא תבואי. לא. בטוח, בטוח. אז תזכרי, ניפגש ביום ראשון. אמרה לו, אני כבר מוצא שבת מוכנה. הגיע במוצא שבת. אמר לה, תראי, קיבלתי החלטה עם עצמי, שאת תעבדי אצלי, תחזרי לעבוד אצלי, תעבדי איתי, בלי שבת, אבל תהיה יחידה. אמרה לו, למה? אמר לה, כי את מסרת נפש. הם, לא. את, כן. תראה, גוי צרפתי, מה אמר לה? אני מעריך אנשים שנלחמים על הדת שלהם, ואני בטוח שהאלוקים שלך לא ישכח אותך. תמר קורנפלד לימים נהייתה תמר שטיינמן. הרבנית שטיינמן, אשתו של הרב שטיינמן זצ"ל. מסירות נפש. עד השם, עד התורה, עד הקדוש ברוך הוא, עד השבת.